חג השבועות. כתבה ריקי זקן. עטו ראשנו בפרחים, בגדי חג לבשנו, לבנים. סלנו מלאים בשבעת המינים. יום חג לבש הרחוב, יום חג נעים, יום טוב. פרח את פרח מזמין למחול, ביום קיץ כחול. אנחנו רוקדים במעגל גדול, בשמחה ובשיר מיוחד נקבל באור של חג. חגיגיים בתי נאבנו, ביקורים. סלנו מלאים בפירות מובחרים. יום חג לבש הרחוב, יום חג נעים וטוב.